אני מצלם כאן רבותיי וגבירותיי, אנחנו ביום השלישי למעשה בפראג, ומה שאנחנו רואים כאן למעשה זה רחוב פראג, עוד מעט אנחנו רואים למרכז קניות שנקרא פלדיום, עברנו את כיכר השעון, זה הרחוב, זה רחוב צדדי שמוביל למעשה למרכז הפלדיום, יש פה הרבה בתי קפה, הרבה חניות, הרבה פאבים כאלה, כל מיני חניות של אופנה וכל מיני דברים כאלה למעשה, יש פה איזה משהו נחמד כאן, אני הולך וזה, נמיטל בטח תראה את הדברים האלה, אירית מאחוריי לא רוצה כל כך להצטלם, הנה, הנה היא הולכת שם, הנה אינה הרנה טראבל מייקר הולכת שם, רגע, אני אצלם אותה שם, הנה חבר'ה של, אני לא יודע, אני הולך איתם יפנים, אני יודע סינים יפנים, כנראה שיפנים או משהו כזה, אירית מצד ימין, אני ממשיך ככה קדימה, אירית, התחלת התיק, אחת כאן לקחת התיק, היא ראתה שם משהו מסתובב, איזה מה זה, מה זה, רבותיי, מושה גרין, אני ערף מה זה, אני לא יודע מה, מה הולך פה, עוד מסעדה אחת, הנה מלצה, עכשיו אני יוצא במסעדה, והנה עירית שם הולכת, הנה עירית הולכת, רבותיי, אני יודע, קצת עצבנית, היא רוצה ללכת, היא רוצה, אחרי יש לנו טיול, הנה עוד פאב, עוד חנות, עוד פאב, זה האזור, תראו, זה חנות, תראו מה זה, תראו בכאן, ביי.